לפני, כתוב לי פה 159 שנים, ב-1857, איגוד הפועלות הטקסטיל בארצות הברית יצא בשביתה על תנאיהם, תנאי העבודה שלהם, תנאי השכר. לא נגיד שהרבה השתנה, כי יש לנו, אתן יודעות מה השכר שלנו היום, שמעתם כל מיני דיווחים, על כל פנים זה היה ציון דרך, שמאז במשך שנים הקומוניסטיות אימצו את זה כיום כזה, אחר כך בכנסים בינלאומיים גם כן נשים אימצו את היום הזה, עד שלפני, כמה כתוב לי פה, 39 שנים, ב-1977, הכריז האו"ם על 8 במרץ כיום, תשמעו טוב, יום לזכויות נשים ושלום עולמי. זה לא סתם, הם יודעים את הקשר היפה מאוד, מה זה בין נשים לבין השלום. אז ככה, לכבוד היום הנפלא הזה, חברנו כמה קבוצות ירושלמיות של נשים, וכל מי שמגדירה את עצמה כנשים, כאישה. אתם יודעות מה זה? כשאנחנו חוברות יחד, יש בזה המון עוצמה, המון... יש בזה מסר, ומסר לעיר הזאת שהיא באמת עיר מסוכסכת, עיר קשה, עיר שבעצם מפרידה, ואנחנו כאן באנו בעצם כדי להראות את האחדות שקיימת אצלנו, אני מקווה ככה, כל פנים, בקבוצות הלהט"ביות של אנשים. ואני אמנה את הקבוצות שחברו יחד, זה הבונה, הבית הפתוח, בת קול, התא הגאה באוניברסיטה העברית, Women's Gathering, ירושלמיות 40 פלוס. שמעתם? אתם שמעות מה זה 40 פלוס? במעברים. וכמובן ירושלים, קבוצה הכי צעירה פה בשדיים, אז סליחה, הכי צעירה פה בפעילות. בהזדמנות הזאת רק להגיד, זה לא בדיוק קשור לירושלים, אבל התפתח בקרוב מאוד מרכז גאה בחיפה מטעם עיריית חיפה. וואלה, ימות המשיח מתקרבים ובאים. אז מי אני? לא חשוב, אני שמי חיה שלום, אני בת 71, לסבית פמיניסטית פעילת שלום. הייתי אומרת שאני מהמזדקנות או מהמזקנות השבט, ומה שבאמת מביא אותי למרום גילי ולכאן ולפעילות, זה באמת התשוקה והחזון, ולמלא ולקיים את החזון הזה, להביא לשינוי. ואני חושבת שבמשך ה-35 שנות פעילות שלי, יש איזשהו שינוי, כמו למשל שאנחנו נמצאות ויושבות כאן. אז גם לכבוד היום הזה, תראו מה זה, נעלתי נעלי ריקוד, נעלי ריקוד שלי, ולמה? אמה גולדמן אמרה, האנרכיסטית, If I can't dance to it, it's not my revolution. אם אינני יכולה לרקוד לצליליה, זו לא המהפכה שלי. וליזה. טוב, אז חיה הולכת לרקוד לנו לצלילי המהפכה בהמשך הערב, ובאמת מתוכנן לנו פה ערב מאוד מגוון. אנחנו תכף נתחיל באיזשהו פאנל, אפשר להגיד, איזשהו מפגן של קולות. הרבה פעמים המפגשים האלה ב8 במרץ מוקדשים למה שחסר לנו ומה שאין לנו, והזכויות שאנחנו עדיין צריכות להילחם עליהן בתור נשים, בתור לטבקיות, בתור פמיניסטיות, ולא חסר מאבקים. אבל דווקא הפעם אנחנו רוצות להתמקד בעשייה, אנחנו רוצות להתמקד בנשים אקטיביסטיות, ירושלמיות,
ובאמירה שלהן ובמה שהן רוצות להביא, ויש לנו פה באמת מבחר מאוד מעניין מכל קשת שתוכלו לדמיין לעצמכם. אז אחר כך, אחרי שככה נשמע קצת מה קורה בעיר הזאת, או לא רק בעיר הזאת, כן, גם אנחנו יודעות לצאת לפעמים מירושלים, קצת לפעמים. אחר כך אנחנו נמשיך להופעה של רוני פרי, שיהיה מערף, ללא שום ספק, ואחר כך, אם חיה נעלי ריקוד לכבוד המהפכה, אז אחרי זה אנחנו כולנו נתהפך לצלילי מיכל רוזנטל, שתבואו להנעים לנו את הערב אחר כך, אז אתם כולן בהחלט מוזמנות להישאר. תודה רבה לחגי על כל הארגון ועל המקום פה, מגיע לו לגמרי. וזהו, ובגדול אז אמרנו שאנחנו ככה מנסות להביא כל מיני קולות שונים של עשייה, ובאמת הקולות פה הם מאוד רחבים ומדברות על... קולות מדברות. מדברים על ספקטרום מאוד רחב של תחומי עשייה, של קבוצות עשייה, של אוכלוסיות יעד. אני פעילה בתא הגאה ירושלמי, שהוקם לפני 2 ומתנהל בכמה מוסדות לימוד בעיר הזאת, ואנחנו מתעסקות ומתעסקים גם באקטיביזם, גם ביצירת איזושהי תרבות גאה, יצירת מרחב בטוח, איזשהו מענה לסטודנטיות וסטודנטים ירושלמים, לא המענה היחיד כמובן, אבל בין היתר, ובתא הפמיניסטי של האוניברסיטה העברית, תא ירושלמיות, שגם יש פה עוד כל מיני נשים שחברות בו. והסיפור שלי, עם כל העשייה הזאת, התחיל אולי באופן אקטיבי, לא מזמן כל כך, אבל באופן תודעתי ומחשבתי הרבה לפני. הרבה, כן, אני מדברת כאילו. בגיל 14 הצטרפתי למועצת התלמידים והנוער העירונית רחובות. רחובות! מוסד מכובד לכל הדעות. ובמוסד הזה פגשתי את קרן. קרן שהייתה המנחה של מועצת תלמידים ונוער עירונית, וגם הייתה הלסבית הראשונה בחיי שהכרתי. באמת, נקודת המפנה בחיים שלי היה לפגוש את קרן. אני חושבת שבאופן כללי אנחנו, משהו כמו 70% ממועצת תלמידים ונוער עירונית רחובות הייתה להטב"קית, בצורה כזאת או אחרת. אחוז לא פרופורציונלי בשום צורה לאוכלוסייה, אבל כנראה נמשכנו באמת לקרן כמו זבובים למנורת פלורסנט, כי הייתה לנו איזושהי דמות לסבית מוצהרת שיכולנו לראות בה כמקור להשראה וכאיזושהי דמות מובילה ודמות חינוכית, ותמיד ידענו שהיא שם. וכשיצאתי מהארון בפני ההורים שלי, הייתה הראשונה שהתקשרתי אליה, וכשהכרתי את הבת זוג הראשונה שלי בצבא, הבאתי אותה לבדיקה. וחוץ מזה שהיא טפחה לי על השכם ואמרה לי מזל טוב, היא גם ידעה ככה לכוון אותי לשאלות הנכונות ולוודא שאני יודעת מה אני עושה. לא ידעתי, אבל יותר מהכל היא לימדה אותי גם בצורה בלתי מוצהרת על החשיבות של להיות שם. היא הנחתה אותנו בנושא של עשייה עירונית של תלמידים ותלמידות ברחובות, אבל היא פשוט הייתה שם. והיא הייתה שם כשהחבר הכי טוב שלי כמעט נהרג בבר נוער, והיא הייתה שם כשעברתי את התקופה הזאת מול ההורים שלי, והיא פשוט הייתה שם. וזה מה שמניע אותי לעסוק בכל מה שאני עוסקת בו היום, זה להיות הלסבית בארגונים פמיניסטיים והפמיניסטית בארגונים להטב"קים, שלפעמים, אתם יודעות איך זה עם הומואים, זה קשה איתם, ולפעמים צריך להזכיר להם מה זה מיזוגני, ושהם לפעמים כאלה, וזה להיות הלסבית הפמיניסטית בארגונים שהם לא זה ולא זה, וזה להיות באוניברסיטה, וזה להוביל את המקום הזה, וזה להיות חלק מזה. ושוב, אני זוכרת שכשלפני כמה שבועות זה היה, שהיינו פה בערב שהוקדש לוותיקות הקהילה, וישבתי פה עם עיניים פעורות והסתכלתי על זה, ולירי ואני דיברנו וחשבנו על מעניין אם לנו יהיו כאלה סיפורים בגיל 70 על מה אנחנו אי פעם עשינו, ואני מקווה שיהיו לנו, ואני מאמינה שיהיו לנו, ואני מאמינה שאם נמשיך לעשות את זה בהחלט יהיו לנו, ובשביל זה אנחנו כאן, ולראות את הקהל הזה זה סופר מרגש.
וזהו, ותודה לכן שבאתם ואתם מהממות. ותעלה ותבוא אחריי. שרה, בבקשה. הלו. שלום. אז אני אדבר בעברית, למרות שהעברית שלי ממש לא משהו. חשבתי להתחיל בבדיחה. פעם מישהו דתי בא לבית שלי, אני לא זוכרת למה, והיו לו את הדברים. כן. והעברית שלי כל כך טובה, אז אני אמרתי לו, תזהר, החתול שלי ממש אוהב ציצים. כמו אמא. זה מאוד מרגש אותי לראות את כולם פה. זה ממש לא מובן מאליו. אנחנו בירושלים, זו עיר קשה מאוד לגור בו. בתור אישה, בתור לסבית, טרנזית, ביסקסואלית, הומו, קוויר וכולי. אז אנחנו צריכות לדבר על איך אנחנו הגענו לפעוליות שלנו. אז אני אדבר בשעה. לא, סתם. אז אני גדלתי בחווה בקליפורניה, והרבה דברים קרו, ואז מצאתי את עצמי באיטליה, ולמדתי על יהדות מכומר נוצרי, 15 דקות מהוותיקן. ומה שאני הבנתי שם זה שמה שמבדיל בין יהדות ושאר הדתות, זה מה שהוא אמר, זה שיש משהו שנקרא מצווה. והמצווה זה משהו שעושים. אז חשבתי, אוקיי, אם יהדות זה מצווה ומצווה זה עשייה, אז אי אפשר באמת ללמוד יהדות ממישהו אפילו יותר ממישהו שלא עושה את זה. אז אני חייבת ללכת לישראל וללמוד מאנשים שעושים את הדבר הזה. אני גדלתי רפורמית בארצות הברית, אני לא יודעת אם אתם מכירים מה זה רפורמית בארצות הברית, אבל אני הבנתי שאני יהודיה, היה לי קשר מאוד מאוד חזק עם ישראל וציונות ועם ישראל, ורציתי באמת לבוא לכאן. ומצאתי את עצמי בבית וגן, וחוויתי 2 בעולם החרדי, ונורא רציתי לשים את עצמי בתוך המסגרת של העולם הזה, כי יש הרבה דברים שאני מוצאת בעולם הזה, דברים יפים מאוד. ציצים. יש המון ציצים. יש, הם מכוסים, אבל יש. אבל יש הרבה שאני לא מצאתי את עצמי שם. ואני הרגשתי שיהדות מקיאה אותי, שאין לי מקום, בגלל הנטייה המינית שלי והמגדר שלי. אבל לאט לאט אני יצאתי מהעולם הזה, long story short, כל מה שאני עושה, כל מה שאני עוסק בו היום, זה באמת לעשות את השילוב הזה בין הזהות, בוא נגיד, דתית שלי, והזהות הלהט"בית שלי. אז הייתי חלק של בת קול כמה שנים, ואז לפני 4 שנים אז התחלתי את ה-Women's Gathering לפני 4 שנים, כי הרגשתי שאין לי מקום ללכת אליו פה בעיר, זה היה לפני הקמת המקווה. ואני זוכרת ש50 נשים הגיעו לפעם ראשונה, ואז הבנתי שיש הרבה צורך בעיר הזאת, ולראות מה שקורה היום, בשבילי זה נורא מרגש, לראות כל כך הרבה קבוצות, ארגונים של נשים צומחות בעיר, ושאנחנו כולנו עובדות ביחד. אז let's do more of it. לא, הנה, המקום פה.
יסקה. יסקה. אני מזמינה את יסקה סמית. האהובה. אנחנו נעשה את זה בשיטת הכיסא החם. כל פעם שמישהי קמה, אז תופסים לה את המקום. תגידי את זה להקליט עכשיו. We do it like a hot chair. This is nothing for you. hot chair. לא. ערב טוב לכולכם. אוקיי, זה ממש כמו בטט. היה סטאפוואץ' שם גם כן. אוקיי, אז אני אתחיל. אני אתחיל במקום בדיחה, אני אתחיל עם ברכה. במילים של רב קוק. לכל אחד ואחד יש לנו מסע, תהליך בחיים שלנו, תהליך רוחני. אז מה הוא אמר שבתהליך הנשמה רוצה להתרחב, להתלהב ולהתגבר. אז אני מברך את כולכם ותברכו אותי בחזרה, שבמהלכים שלנו, במעשים שלנו, אנחנו כל הזמן נתקדם ונתרחב ונתלהב ונתגבר. אמן. טוב, תודה. איזה כיף להיות פה. אני עשיתי עלייה ב-1985. אני גרתי ברובע יהודי. ובימים שמה, מאז, אילו מישהו היה אומר לי שבעוד 30 שנה אני הייתי יושבת פה לפניכם, זה כבר אחרי משיח יבוא. אוקיי, חיה ביקשה ממני שאני אספר לכם על ה-turning point. מה קרה לי שפתאום עכשיו אני פעילה רוחנית, אני מדריכה רוחנית, אני מספקת הדרכה רוחנית לכל מיני אנשים, לא מהחברה, חוץ מהחברה להבתים. מה יהיה להבתים? כן? להט"בים. אוקיי, ככה. LGBT. הלהט"בים. אוקיי, כמה שנים אחרי שאני סיימתי את השינוי שלי, את המעבר שלי, אני חזרתי בתוך המהלך, המסע, אני חזרתי לתשובה וגם כן ללמד תורה באופן יותר עמוק. ובתקופה הזאת, לפני 20 שנה, אני גרתי בסיאטל, וושינגטון. והייתי מאוד מסופקת, אבל אני כבר ידעתי שאני רוצה לחזור הביתה פה. בתקופה הזאת, לפני 6 שנים, 2010, חברה שלי בסיאטל אמרה לי, יסקה, את חייבת, את מוכרחה לכתוב ספר על הזיכרונות שלך, על הספר שלך, על החיים שלך. אני אמרתי שם של דיין, תעזובי איתי עם זה. כאשר אני בגיל בת 100 ואני חיה באי במקום, אני יכולה לכתוב את הממואר שלי, את הזיכרונות. לא. היא כל הזמן, היא רוצה לשכנע אותי, את חייבת לכתוב את זה. אחרי שנה, בתקופה שאני גם כן חזרתי לפה, פעם אחת היא אמרה לי, אוקיי, עכשיו יסקה, אני מבקשת ממך לא להגיד שום דבר, רק לשמוע. אוקיי, אני אשמע. מה הקטע? את חייבת לכתוב את הזיכרונות שלך. אני אמרתי, אני שמעתי את זה כאן שנתיים כבר. תגידי לי משהו חדש. אני שאלתי אותה, דיין, למה את חושבת שאני צריכה לכתוב ספר עליי? זה כל כך אגוצנטריק. זה כבר שאני עשיתי את המעבר שלי, את השינוי שלי, אני מאוד שמחה, יש לי הרבה הודעה, אני עכשיו חיה באופן שאף פעם לא חלמתי. אבל עכשיו לכתוב על זה, שכל העולם ידעו על הספר. זה לא בגלל שאני הייתי מתביישת, לא גרתי בתוך הארון, אבל לכתוב ספר על עצמי, זה מאוד מאוד אגוצנטריק, מהאגו. היא אמרה לי, באנגלית אני אגיד לך, get over yourself. This is not about you. זה לא סיפור עלייך. אני שאלתי אותה, על מי, אם לא עלי? היא אמרה, המסר שלך.
איזה חיזוק, איזה כוח שהסיפור שלך נתן לי, ואני סטרייט. ואני בתור גיל שלך, אני נשואה, יש לי משפחה, אבל עכשיו אין לי סיבות לא לחיות חיים של אותנטיים. חיים של האמת. אני ממש מבקשת, I'm begging you, לכתוב את הזיכרונות. אז אחרי שאני חזרתי הביתה לפני 6 שנים, התחלתי לכתוב את הספר, זה היה ה-turning point, שאני שמעתי אותה. Now you're speaking my language. זה לא רק עליי, זה על המסר שלי, שהקדוש ברוך הוא נתן לי את ההזדמנות ממש להגיד תודה, תודה. אז לכן לפני כמעט 2 נדפס את הספר שלי, ועכשיו אני נוסעת לכל מקומות בעולם, בריו דה ז'נרו, רק עכשיו הייתי בציריך, עכשיו אני צריכה לסיים. יש לי כמה ספרים, אם אתם רוצים לקנות פה, אבל תודה, ממש תודה. אוקיי, עכשיו אני רוצה להציג, בבקשה, לעבור קדימה. הנה, אנה קליימן. טוב, תודה רבה עסקה. אהלן, אני באמת לא רואה אף אחד, אז אם אתם חושבים שאני יוצרת איתכם קשר עין, אז זה לא קורה. זו האמת, חוץ ממך. טוב, אז באמת אני נכנסתי לפה קצת בשביל למלא נעליים גדולות של נשים גדולות ממני, אבל רציתי לדבר קצת על עניין האקטיביזם והעדה שלי, כפי שאתם בטח הבנתם לחיים הסלאביות שלי ומהשם שלי. אני רוסיה. נולדתי ברוסיה, עליתי לפה בגיל, זה קורה במשפחות הכי טובות, חיי. עליתי לפה באמת בגיל 3 שנים, בעצם הועליתי לפה בגיל 3 שנים, עם משפחה של זוג הורים ואחות שגדולה ממני ב8 שנים. לאט לאט הבנתי שעם כל התהליך הלמידה שלי, בעיקר כשעליתי לכיתה ז', עם כל עבודת השורשים והמון עיסוק בזהות והבטה פנימה ודברים כאלה, אז לאט לאט התחלתי להבין שבעצם חוץ מעצם העובדה שאני נוכחת פה, אין שום דבר שממש מקשר אותי למדינה הזאת, בניגוד חד משרה שדיברה קודם. בעצם אני לא יהודייה על פי ההלכה, זאת אומרת אני בצד העברי של מדינת ישראל, אני לא מוסלמית ואני לא נוצריה, אבל אני חסרת דת בעצם, אמא שלי לא יהודייה ואבא שלי הוא בן ליהודי, ועל כן חזרנו לארץ, בעצם הגענו לארץ. אז אני לא יהודייה, אין לי קרובי משפחה שנרצחו בשואה, או שום דבר שקשור לזה. חוץ מעצם העובדה בעצם שגדלתי פה ובעצם הנוכחות שלי כאן, אין לי שום דבר שמקשר אותי בעצם לחברה הישראלית. ולאט לאט תוך כדי הבנה שיש עולם מחוץ לכותלי בית הספר, הבנתי שיש פה איזושהי בעייתיות, שאם אני לא אלחם על זה שיהיה לי מקום, אז פשוט לא יהיה לי מקום. באמצע כיתה ז' בערך הגעתי למסקנה המאוד עגומה הזאת, והתחלתי לחפש מחאות, כל מחאה אפשרית, אם זה היה בעלי חיים ופוליטיקה ועובדי נדל"ן, וביחד עם זה הגיע גם כמובן זכויות אנשים והקהילה הגאה, וכל דבר שמצאתי וחיפשתי המון, התחלתי להיכנס לתוך התהליך הזה, זה הולך להישמע כמו סשן פסיכולוגיה ב1.90, אבל במקום מסוים אני מרגישה עכשיו שמתוך האקטיביזם הזה, מתוך הלחימה הזאת, עבור זכויות שהן לא בהכרח שלי אפילו, הגעתי לקבל איזשהו מקום בחברה הישראלית שהוא יציב מאוד, שהוא הרבה יותר יציב מכל בן אדם אחר שנולד לתוך יהדות, או נולד לתוך ישראל, או נולד לתוך כל הדברים האלה שמאפשרים לו פשוט להיות חלק בלי להתאמץ. וכן, עוד דקה? או יא? בסדר. אז באמת התבגרתי וראיתי, אני רוצה ככה לשתף אתכם עם קצת לבטים פמיניסטיים מתוך
נשים לא יהודיות, שזה כמובן רובד מאוד ספציפי, אבל ככל שהתבגרתי והגעתי לתיכון, אז התחילו להפעיל עליי לחצים מאוד מאוד גדולים להתגייר. והלחצים האלה מופנים גם מהממשלה, אם זה בקורסי גיור של הצבא, שמופנים בעיקר לנשים, כי היהדות של האישה היא זאת שקובעת בעצם את היהדות של הדור הבא, וזה כמובן חשוב מאוד. מעבר לזה, גם ביחסים בין אישיים, כשאתם יודעים, רוב האנשים מסביבי בקורס הגיור בצבא, שעברתי אותו, 5 חודשים מהשירות הצבאי שלי, לא התגיירתי בסוף, אל דאגה. אמרו לי שהם עשו את זה כי הם רוצות להתחתן. והדבר הזה הוא מאוד מאוד מורגש גם ביחסים בין אישיים עם בנים. אני ביסקסואלית, והרבה פעמים כשאני יוצאת עם גברים, בשנה שעברה היה לי מקרה שיצאתי עם בחור כמה חודשים, ובסוף הכמה חודשים האלה הוא זרק אותי בגלל שאני לא יהודייה. ואני מבחינתי הודיתי לזה שגיליתי את זה עכשיו ולא בעוד 4 שנים, אבל זה מגמה שהיא קורית ושהיא מדאיגה. ושככל שהדבר הזה, ככל שהלחץ, בוא נגיד, ככל שהדבר הזה עולה, ככל שהלאומיות והקשר המטורף בין הדת למדינה, במדינה שלנו מתחזק, ככה גם הלחץ להתגייר הוא יותר חזק, וככה גם זה קורה יותר. כי זה הרבה יותר קל להתגייר מאשר לעמוד על לא לרצות לעשות את זה בשביל לקבל זכויות בסיסיות במדינה. ועל כן אני באמת מברכת את כולנו שנמשיך להילחם על סוגיות כאלה ואחרות, כל אחת בתחומה ובמלוא הכוח ובמלוא המרץ. תודה רבה. תודה. אני כמובן רוצה להזמין את... בלי ספוילרים, רגע. רובין רוזנבאום. אני חושבת שזה יכול גם לעבוד באנגלית. לא, כן. אוקיי. שומעים אותי? כן. אוקיי, בסדר. Shalom. My name's Robin Rosenbaum. I'm a lesbian feminist living in Jerusalem, matriarch of an international alternative family. Community activist, forger of change on a micro and a macro level. The woman who influenced me was, first of all, Ruth Beheny, who was a coordinator of women's studies in 1975 in Sonoma State University. It was a time of dreams, dreams of a lesbian community, dreams of sisterhood. All was possible, and Ruth taught us how to create social change through having a class analysis, through lessons from Marxism, through working as a collective, and through living as a community and living in a community. She was grounded, she was wise. She's still making a balagan in San Francisco. It was a time of lesbian separatism, a time when all was possible. And I want to thank you, Ruth, for helping me forge the path of political feminism that has guided me through the years. The other woman who has deeply influenced me was Adrienne Rich, the writer and the poet, particularly the essay of Women in Honor, how women strive to be truthful and how women lie. In 1982, I had the privilege of being part of a group in Jerusalem where we spent a year discussing this essay. And to this day, I think deeply about her words. An honorable human relationship that is in which two people have the right to use the word love is a process delicate, violent, often terrifying to both persons involved, a process of refining the truths they can tell each other. I love Jerusalem. I believe in community, and I live my life forging Tikkun Olam. מישהי או מישהו לא הבין, אז אני מתרגמת. את יכולה לראות באור שלך? מה? שלום, שמי רובין רוזנבאום. אני לסבית פמיניסטית, וזה נכון, הגרה בירושלים. מטריארכית של משפחה אלטרנטיבית בינלאומית, זה אני לא, פעילה קהילתית, סוכנת שינוי, הן ברמת המקרו והן ברמת המיקרו. הנשים שהשפיעו עליי הן רות מהני,
רכזת לימודי נשים באוניברסיטת סונומה סטייט 1975. אלו היו זמנים של חלומות, חלומות על קהילה לסבית ואחוות נשים. הכל היה אפשרי, ורות לימדה אותנו איך ליצור שינוי חברתי. דרך אנליזה של מעמדות, דרך לקחי המרקסיזם, דרך עבודה כקולקטיב, דרך חיים בקהילה. היא הייתה נטועה בקרקע ונבונה. זו הייתה תקופה של בדלנות לסבית, תקופה שהכל בה היה אפשרי. תודה לך רות שעזרת לי לכבוש שביל של פמיניזם פוליטי, ומאז אני הולכת בו. אישה אחרת שהשפיעה עליי עמוקות היא אדריאן ריץ', הסופרת והמשוררת. במיוחד המאמר על נשים וכבוד. איך נשים חותרות לדבר אמת, איך נשים משקרות. ב-1982 נפלה בחלקי זכות להיות חלק מקבוצה בירושלים, שבה דנו ודיברנו על המאמר הזה שנה, ועד היום אני חושבת על מילותיה. מערכת יחסים מכבדת, שבה לשתי נשים יש זכות להשתמש במילה אהבה, היא תהליך עדין, אלים. לעתים קרובות מפחיד עד מאוד את שני האנשים המעורבים בה. תהליך של עיבוד האמיתות, שהן יכולות לספר זו לזו. אני אוהבת את ירושלים, מאמינה בקהילה, חיה את חיי בקידום תיקון עולם. ותודה לכולכם. תודה לרובין. אני רוצה להזמין את שרה. איך זה לא קרה עד עכשיו? שלום. טוב, אז אני שרה קלה מאיר, אני בת 34, ירושלמית, מאוד מתחברת לאוהבת את ירושלים בליבי. נקודת המפנה או ההתחלה או איך שלא נקרא לזה. אז אני אספר, אני באה ממשפחה מזרחית מעורבת, פרסייה, קורדיה, תימניה, מה שאתן רוצות. ומשפחות מזרחיות הן מופלאות, נהדרות, חמות, יש הרבה דברים טובים להגיד עליהן, אבל נורא מובן שם מקום האישה. וזה אף פעם לא מצא חן בעיניי. בין אם ראיתי את היחס של אבא שלי לאמא שלי, בין מסביב, בימי שישי שאנשים מסתובבות והגברים יושבים, נראה לי שאתן מכירות את זה. ותמיד יצאתי נגד. אז תמיד הייתי הילדה המופרעת, זאת שלא הולכת בתלם. אבל בתכלס הלכתי בתלם, ובגיל 26 הכרתי מישהו, ואחרי כמה חודשים התחתנו, שמחה וצהלה, כולם שמחים. רק אני לא, חזרתי שיכורה למוות מהחתונה, היה נורא. ולא היה לי כיף. היו לי כמה חודשי נישואים מאוד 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 לא כיפים. והחשיבה הראשונית שלי הייתה, מה אני הולכת לעשות? כאילו, טוב, אני אחיה עם זה, כי בסדר, כי אני רואה מלא נשים לידי שחיות לא בכיף, והן חיות עם זה. ואני לא יודעת מה קרה שם, אבל היה איזה בוקר שקמתי, ואמרתי, סלחו לי על הביטוי, כוס עמק, אני קמה מפה, כאילו, לא מעניין אותי כלום. ולא היה לי שקל, וההורים שלי התגרשו ממש טיפה לפני כן, גם לא היה לי איזה בית לנחות עליו, ופשוט קמתי, ועבדתי במלא עבודות, וניקיתי ועשיתי מה שצריך, ויצאתי, ומשם אמרתי, מפה, אף אחד לא אחראי עליי אף פעם, אני אחראית על עצמי, אני עושה את החיים שלי, אני בונה אותם, והמשכתי ועשיתי את זה, ואני חושבת שאני אומרת לבד, אבל זה לא באמת נורא היה לבד, וכל מי שעמדה לצידי הייתה, כאילו אפשר להגיד לצערי, אבל אישה, וזה לשמחתי, בין אם זו מרצה באוניברסיטה, חברה טובה, דודה שלי, סבתא שלי, שהיא דימנציה, ואני חושבת ששם באה נקודת המפנה שלי, ואני נורא שמחה עליה, ואני מודה לאלוהים עליה היום, ומודה אפילו שעברתי את התהליך הזה. ולגבי נשים שהשפיעו עליי, אז ניסיתי לחשוב נורא על דמויות גדולות וכאלה, ואז אמרתי, רגע, כאילו, תכלס, אמא שלי שקמה והתגרשה בגיל פנסיה, וזאתי, והיא, ופה ושם, ואת, וכאילו, אני באמת לא ממציאה את זה. אני כל יום, כי יש לי את הזכות בבית הפתוח, פוגשת נשים חילוניות, צעירות, מבוגרות, ערביות, יהודיות, נוצריות, שאני שומעת את הסיפור שלהם, ואני אומרת, אני קטנה, כאילו, לעומת הביטחון והאומץ והכוחות שיש להם. אז אני שואבת אנרגיה וכוחות והשראה כל יום ממלא נשים, ואני שמחה על זה.
והערב הזה מאוד מרגש ויפה בעיניי. ואני רק אספר שגם היום אני חיה עם גבר, ולפני שיצאתי לפה, עישנתי סיגריה באוטו, אמרתי לה, בול, מה העניינים, אני הולכת לאירוע נשים, אני צריכה לדבר על פמיניסטיות, אמר לי, נו, פשוט תדברי, כאילו, אז להבדיל, וזהו, ותודה לכולכן, כיף לי. אני כל כך גאה להזמין את הדס הנהדרת. האור ממש מסדר. טוב, אז קוראים לי הדס, אני מרכזת את תחום חינוך, נוער וצעירים בבית הפתוח. לפני זה התנדבתי 5 שנים באיגי, לפני זה התנדבתי 6 שנים במרשל, אני מתנדבת 6 שנים בירושלים אוהבת חיות, מנהלת מועדון רוגבי פה בירושלים. זה מה שמלהיב. אבל זה מאוד מלהיב רוגבי, אני חייבת לומר. אבל מה שהייתי רוצה לדבר עליו היום הוא לא אני, אלא האישה ששינתה לי את החיים, שקוראים לה שרה דדון. כשהייתי ילדה דוסית בת 19 עם שרוולי 3/4 וחצאית ארוכה עוד מתחת לכיסא הזה, למדתי במדרשה, והרגשתי שזה לא מספיק שאני לומדת כל יום תורה ודף יומי וכל מה שלומדים במדרשה מאוד רצינית לבנות. והחלטתי שאני צריכה למצוא גם משהו להתנדב בו. אז התקשרתי לרכזת שעבדתי איתה במרשל, שזה מרכז שירות לעיוור, לא יודעת אם אתם יודעים. ואמרתי לה, אני חייבת להתנדב במשהו, אני משתגעת מכל הלימודים האלה. ואז היא אמרה לי, טוב, בואי לפגישה, נחשוב ביחד מה מתאים. הגעתי אליה למשרד, והיא אמרה לי, תראי, אני כבר כל השבוע חושבת את מי להצמיד לך. יש מישהי שאני חושבת עליה, היא ממש קשה, אני לא יודעת איך יהיה לכם, היא תפחיד אותך, כאילו, את חייבת להבין שהיא נראית נורא מוזר, ויש לה בעיה ממש רצינית, והעיוורון זה רק הסימפטום אצלה. אז אני לא יודעת איך זה יעבוד, אבל אני לא יודעת את מי לשלוח אליה. נטע הרכזת במרשל לא ידעה שהיא משנה לי את החיים עם הדבר הזה, ובאמת יומיים אחר כך כבר הגעתי אל שרה הביתה, ושרה באמת על פניו נראתה מאוד מרתיעה, היא הייתה בגובה של ילדה בת 10 עם פנים מאוד מעוותות, קרחת, עיניים מאוד בולטות. היא סבלה מסינדרום גדילה גנטי מאוד מאוד קשה, ובעיקר הייתה עסוקה בלהביס כל סטטיסטיקה אפשרית על מה היא אמורה להיות יכולה לעשות. כשהיא נולדה אמרו להורים שלה שהיא תגיע אולי לגיל 16, כשהכרתי אותה היא כבר הייתה בת למעלה מ-30, והייתה בשלבים לסיים דוקטורט בחינוך מיוחד. היא עבדה גם במרכז לעיוור באוניברסיטה, הכינה תלמידים לבגרויות, גם עבדה בבית חינוך עיוורים ועזרה שם לתלמידים, והיא בעיקר הייתה עסוקה כל היום בלעשות דברים. אני חושבת שאולי מה שהיה לי הכי מיוחד בקשר איתה זה שהיא הייתה הבן אדם הראשון שראה אותי, כי היא לא הסתכלה עליי דרך כל המשקפיים שאנשים אחרים ראו אותי. בתור ילדה דתית, בתור כל מיני כובעים אחרים שהלבישו עליי אז. היא פשוט ראתה אותי כמו שאני, והיא הייתה הבן אדם הראשון שבאמת ראה מעבר, ראה את המורכבות, ראה שאני נמצאת במקום מאוד לא פשוט, ופשוט נתנה לי מרחב להיות בו אני. שזאת הייתה באמת המתנה הכי גדולה שהיא יכלה לתת לי. כשהתגייסתי היה מאוד קשה, כי כבר היינו חברות מאוד טובות בשלב הזה, והייתי באמת לפחות 3 פעמים בשבוע קופצת לבקר אותה, ופתאום נכנסתי לבסיס סגור, ויכולתי לראות אותה רק פעם בשבועיים, והיה לי מאוד קשה ומאוד התגעגעתי. וככל שהזמן חלף, המצב שלה הלך והידרדר, ובמהלך השנה השנייה שלי בצבא היא נפטרה. וזה היה לי אירוע מאוד שובר וקשה ומורכב, אבל כשישבתי בשבעה עם האחים שלה, שזה היה מאוד ברור שאני אהיה שם, כי כבר הייתי חלק מהמשפחה בשלב הזה, הם אמרו לי, תבטיחי לנו שתעשי דבר אחד. את כמו שרה, את גם עושה הרבה דברים. תמשיכי ככה. אם את רוצה להנציח אותה, זאת הדרך הכי טובה שאת יכולה לעשות את זה. ומאז זה מה שאני עושה, אולי אפילו קצת יותר מדי לפעמים, אבל אני באמת באמת חושבת שהדבר הכי חשוב שהיא נתנה לי, זה שהיא הבהירה לי שלא משנה באיזה מקום נמוך אתה נמצא, אתה תמיד יכול לתת מעצמך. לא משנה עם מה אתה מתמודד, לא משנה
איפה אתה נמצא בחיים שלך, אם אתה במקום קצת יותר טוב, קצת פחות טוב, תמיד יש לנו את הכוחות לתת, אנחנו פשוט צריכים לחשוב איפה. אז מישהו אחד ייתן במקום כזה ומישהו אחר ייתן במקום אחר, אבל ברגע שאנחנו מבינים שזה תמיד אופציה, השאר באמת, השמיים הם הגבול, והייתי רוצה באמת לקרוא לכם עם הסיפור של שרה, לזכור שאתן יכולות לעשות הכל, באמת, ואני אסיים בזה, ואני אקרא אני אקרא לסמירה. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر בראשית היה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, ויקום האלוהים, ללא עוררין הוא יקום. ויקום האלוהים, מתוך פחדנו הוא יקום, מתוך חולשתנו הוא יקום. אלוהים הכל יכול, מחיה וממית, מעלה ומוריד מגן עדן אל השאול. העיקר אחותי לא לשאול, לא לקדוח במוח של האלוהים, המצאת האנשים. המצאנו אותו זכר חזק, בעל און, שלטון, יחיד, إله واحد أحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفءا أحد. خلقنا خلقة وصدقناها وسميناها الرب، من يهود ومن أجانب ومن عرب. واليوم يا أخي أنا بغني على الرب من خرافات ربكم، ما عدت آكل ولا أشرب. حرب وضرب وضرب وحرب وكل هذا باسم هالرب. ואני פונה אליך, אלוהי אלוהי השמשות, בשיר שבח הלל, שיר למעלות. מאין יבוא עזרי, מאין יבוא עזרך, עזרך מאין. עזרי לא יבוא משמיים שמחלקים אותנו לשכבות, לשווים יותר ושווים פחות, לעם נבחר וכל השאר, לגבר שולט ואישה חפץ, נקנה ונמכר. תקראי את הכתובים ותראי מה נאמר, ואל אישך תשוקתך והוא ימשול בך. والرجال قوامون على النساء، كل اضطهاد من الألف للياء بلا حياء. صوتك ما هو إلا عورة. הלכה וגמרא זה אותה הנורא, כל אישה ערווה. במילים אחרות, כל קולך הוא כוס מעלך, טמא ומלכלך. לא, באמת, איך נתנו לשייך قاعد فوق بيحكم وبيرسم وتمامنا بيكتم وخلقنا وخلقة وصدقناها وسميناها الرب، من يهود ومن أجانب ومن عرب، لكن لضرب وحرب وأكتر باسم هالرب. זה היה קטע שחיה ביקשה ממני לעשות. כן, אני בדרך כלל לא כזאת רצינית. אז לי קוראים סמירה, אני בת 40, 20 שנה לסבית מקצועית. נולדתי בחיפה למשפחה מוסלמית, אבל לי אין אלוהים כמו שאתם רואות. לגבי נקודות מפנה בחיים, אני יכולה להצביע על כל יום בחיים שלי כנקודת מפנה לעוד משהו ועוד משהו, כי מן הסתם המפנים האלה הם תהליך אצל כל אחת מאיתנו, זה לא יום אחד, אבל אני רוצה לספר על שתי נקודות, 2 או 3, לא יודעת, אל תצביע לי, אמרו לי שיש לי אקסטרה זמן, לא בגלל אפליה מתקנת או משהו כזה, אמרו לי אני האחרונה, ו2 ביטלו, יאללה תתפרעי על הבמה. הייתי אולי בת 7 או 8 וזה היה יום קיץ חם, לילה, אני ישנה בלי חולצה, נכנס אחי הגדול ורואה אותי בלי חולצה, מתחרפן עליי, מתחיל לצעוק עליי, שימי חולצה וזה, ואני אומרת,
מסתכלת ולא הבנתי מה הבעיה. הסתכלתי על עצמי, הסתכלתי על אחי בן ה-11-12 שהוא גם בלי חולצה, אמרתי לו, אבל אותו דבר, למה הוא כן ואני לא? וזה נקודה שכאילו התחלתי להסתכל על הדברים, לא שהייתי צריכה את הנקודה הזאת, מן הסתם כמו שאמרה שרה, זה כאילו לראות את הדברים האלה. אבל כך לאט לאט התחילו להיבנות הדברים ואחד על השני, והנקודות שעשו לי לרצות לצאת נגד או לפעול בעצם הם שני דברים, או אחד התחושה האישית שלי של החוסר צדק כלפיי, ומצד שני הרצון שלי לשנות בשביל אלה שבאות אחריי. ומהנקודת אלה שבאות אחריי, לפני כ-12 שנה אני הייתי אחת מ8 נשים שיצרו קבוצה שנקראת אסואט, שזה קולות, קבוצה של נשים לסביות פלסטיניות, והמשפחה שלי כבר ידעה עליי או חלק ממנה, ואיכשהו הם חיו עם זה בשלום, ואני גם חייתי כבר בתל אביב, ויכלתי להמשיך בחיים שלי ולהיות לסבית שמה בתל אביב, בחיפה אני מי שאני, והם שומרים על התדמית שלהם. וישבתי בבית של אחותי, בבית שהוא בעצם היה מן המקלט שלי מהבית האלים שגדלתי בו, אצל הגיס שלי שכל כך אהבתי והתפללתי שהוא יהיה אבא שלי, ואמר לי, למה את צריכה לעשות את הדברים? למה את צריכה לצאת? למה את צריכה לדבר על זה? ואז חשבתי ואמרתי, כי אני רוצה שכשהאחיינית שלי תרצה לצאת מהארון, יהיה לה מציאות אחרת מאשר המציאות שהייתה לי. את התגובה שלו אני לא אפרט בפניכם, אבל זה היה הפעם האחרונה שביקרתי בבית אחותי. זה היה לפני 12 שנים. נראה לי, עכשיו חיה, יושבת שם, אני לא אומרת כלום, היא ביקשה ממני לעשות עוד קטע. אני אחות ושחקנית, אני גם כותבת שירים ועושה ראפ. אז נראה לי, והיא אמרה לי לעשות עוד משהו, נכון? חיה, תתוודי, זה לא שאני השתלטתי על הבמה, אבל לא הבאתי איתי מוזיקה, אז אני אצטרך שתעזרו לי עם קצב. מה אתם אומרות? יאללה. זה יותר מהר? 2, 6, 1, 7, 5, 6. נראה לי יותר מהר, אני צריכה, לא? אני אגיד ואתם זה. טוב. 2, 6, 1, 7, 5, 6. מספר זהות, זה כל מה שיש. 11 בתור מתוך 13 ילדים, 8 בנות, 5 בנים, 8 נקבות, 5 זכרים. כך מתחיל תורה לחיים. למי שלא יודע, אני קוראים אותי מימו. לפעמים סמירה, לפעמים סמימו. הרבה זיכרונות שאותי לימו, ואני כאן היום שרה אותם שהחלימו. זיכרונות וכאבים שאותי הרימו על הרגליים האחוריות. ילדה בת 4 יושבת במדרגות להיות או לא להיות, נתקע שמיעה, נתקע דיבור, רק תמונות, כמו סרט אילם של צרחות ומכות. היום אני משחררת אותך ילדה. שקטה אך מופרעת, שצורחת בחלון מאחורי הסורגים. כבר אז בגיל 8 הלכו לי הברגים, ולא הייתי רגילה או ממוצעת. את כל הגוף שלי והעצמות תוכלו לשבור, את הבפנים לא תצליחו לחדור. אני לא נולדתי לחושך, אני נולדתי לאור. ילדה חובה, אך שמחה ומחויכת. בלי מלחמותייך לא הייתי כאן משמן. לכבודך לזכרך עומדת ואומרת, אין הת'ורה תתולד מן רחם אל-אחזן. אין הת'ורה תתולד מן רחם אל-אחזן. إن الثورة تولد من رحم الأحزان. התבגרות זה דבר לא קל, לבעוט בכל מה שלא קל, לכתוב שירים, להתמרד על חברה, דת ומנהגים, גם באוניברסיטה עברית להתרחק מערבים, מנשים כנועות וגברים מדכאים, הכל היה ברור אז שחור ולבן, עד שזובבת את עולמי אישה, לא יודעת איך ולאן. في سن 21 من عمرها وعمري بدأ الدم في عروقي من جديد يسري وعادت بعد غربة طويلة زقزقة العصافير وألوان الربيع تزين قصائدي وأبيات الشعر فيا أيتها الامرأة من أي طين أنت وكيف استطعت السحر ما سر لمستك هذه وكيف لها قهري
זה ארוך, אני אתן לכם את האחרון, בלי או שאתה... פעם חשבתי ש30 בסוף חיים. היום אני כאן שופעת שנים, אישה נגישה, גאה עם דעה, חייכנית, רשנית, רגשנית, אקזיביסטוניסטית, אוהבת, נאהבת, שמחה, כואבת, נותקת, מעורבת, אני הכל ובי הכל. אמשיך ואומר, אם אדם החליט לחיות, הגורל חייב להיענות. הלילה, להיגלות, האזיקים, להישבר, ומי שלא מעז לטפס על הרים, לנצח יחיה, בעמקים, בעמקים, בעמקים. ועכשיו את הבית האחרון בערבית. إذا الشعب يوما أراد الحياة فلا بد أن يستجيب القدر ولا بد لليل أن ينجلي ولا بد للقيد أن ينكسر إذا الشعب يوما أراد الحياة فلا بد أن يستجيب القدر ولا بد لليل أن ينجلي ولا بد للقائد أن ينكسر ومن أحياها بصعود الجبال يعش أبد الدهر بين الحفر. تודה. וואו. איזה מזל שסמירה סגרה, כי אני חושבת על אם מישהי מאיתנו הייתה צריכה ממש לעלות לדבר אחרי זה, זה היה קשוח. תשמעו, זה היה מרגש. אני סקפטית מטבעי. אני תמיד חשבתי שמה, בטח זה יהיה מעייף, אבל האמת שזה היה סופר מרגש. ואני רוצה להגיד תודה לכמה נשים באמת, באמת מדהימות שעבדו על הערב הזה. קודם כל כי מלמדים אותנו לא לקחת קרדיטים, ומלמדים אותנו להגיד שמה זאת אומרת, זה מובן מאליו, אני עושה למען אחיותיי, עושה למען עצמי, מה? זה בסדר גמור, אז לא. אז אנחנו רוצות להקריא אותם ולהגיד אותם ולהזמין אתכן להצטרף, כי כמו שאני מאוד התחברתי מה שהדס אמרה על זה, שתמיד אפשר לעשות יותר, ומעבר לזה שיש פה אוסף של נשים מדהימות, יש פה אוסף של ארגונים ואוסף של אפשרויות לאקטיביזם, וכל אחת פה שמחפשת איפה, בואו, לא חסר. אז אני רוצה להגיד תודה ללירי מירושלים, מקימה ויוזמת של ליין הרצאות לנשים גאות בעיר הזאת. לירי. למה? קשורה, אני יודעת מה. תעמדי איתי. אני רוצה להגיד תודה לקרן שככה מזגזגת ועושה גם בירושלים וגם בתא הגאה וגם בוומנס גדרינג ומתעסקת בהפקות וארגונים ועושה עבודה מדהימה. לא, אנחנו נביך את כולם, אל תדאגי, שרה פה טובה בזה. אנחנו נייבא אותה. אלה אמיר, רכזת מעברים בירושלים. חן מטס, רכזת נשים בבית הפתוח. שרה, מקימה של Women's Gathering, יזמת קהילתית, שאם אני אתחיל לדבר על כל הדברים שהיא עושה, אני כאילו לא אסיים ויש לנו עוד תכנון. הילה נקסון מבת קול שלא נמצאת איתנו היום. עוד כמה שלא רוצות שאני אקריא את השם שלהם, אז בסדר. אבל, אני חייבת להגיד שעם כל הכבוד לכל הצעירות פה, ללא ספק הרוח המובילה והמניעה מאחורי כל המפגש הזה היא ללא ספק חיה שלום, שהיא השראה
ענקית בשבילנו, ענקית, ודמות ומנהיגה. ונראה לי שהיה לנו את הכבוד לעבוד עם חיה, ווואלה, אני התרגשתי באמת. אני ליזה, מהתא הגאה, תודה שבאתם, ממשיכות. הפסקת סיגריה, רוני פרי, אנחנו רק מפה מרימות את הערב, חיה, נעליים קשורות, הכל טוב. יאללה. כן, אנחנו נעשות את זה. איפה? כן, בואי פה. יאללה, סיגריה, רוני, מתארגנות. אבל איפה קרן? הנה קרן, בתור הטבלון הזה. איך אני רגע שם כן, זה מה שעושה. למה? כי לא יש גדול יותר? יאללה, אפשר ללכת? אני מת על הסיגריה? תגידו פה. פה! אוקיי. לא פה. לא פה! יאללה. חלק הראשון עבר בהתחלה. זה שלי. לא בנות, נשים, חברות. אני לא יכולה להכין את כולם. יש פה אנשים שצריכים אני רק הקשבתי מהחברים. האישה הקטנה אני ליד שרה והיא כל כך גבוהה ואני כל כך נמוכה ואני מיד על הכוס. אבל אני חצי לבמה, אני חיה יותר ממנה. יופי. לירי, את פה נתי גדול. נוטי לגמרי. רגע, עכשיו בלי כיסאות בכלל? רגע, זה בלי כיסאות עכשיו? כל אדם זה יהיה כיסאות, אבל אנחנו מורידים כיסאות מאחורה. יש שתי שורות מאחורה. חגי! אם הבעיה עם החנויות כאלה, אתה נותן להם משהו? כן, אז בדילי לא, אני יכולים לעשות תמונה? בואו נעשה תמונה. כן, תודה.